היה זה יום סגריר, וליטל הפסידה. את התוכנית האהובה עליה. לא היה לנו משהו יותר טוב לעשות, אז ישבנו מול הקליפים שעלינו לשפוט, ושפטנו, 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 עד שליטל הפכה לצמח. ג'ימי! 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 איכס. למה איכס? זו אמנות מודרנית. ויש בזה סמליות. מה סמליות? זה יפה שהוא מנקה את השיניים שלו, כאילו, את יודעת. נכון, כן, ינה. מה הוא מתגלח? בן כמה הוא שהוא מתגלח? חבוב. נראה לי שהם צריכים רטלין, או רגיון של הדס, משהו כזה. שירגיע אותם כבר. אוקיי, מי אלה? מי אלה? מה הם קופצים שם? וואו, וואו. מה זה? זה אגרסיות מודחקות. אז היא הפעם לא אכלה סושי? לא, אני לא אכלה פעם סושי. באמת? דגים חיים ועצות, זה מפחיד. אולי אני סתם עומד בחוץ, אולי כל העם. אני לא מכירה את השיר הזה בכלל. או, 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 זה, זה. עכשיו הוא מתחבא מתחת לשמיכה, שעה הוא נשאר שם. לא, אין זה. מה, הפרחים? כן. זה יפה, זה מראה הרגישות. הוא נותן גם אפשרות לחרשים להבין את מה שהוא מדבר עליו. שזה יפה מצידו, ויכול להיות. לא משנה לו מה עובר את החיי, אחרי שהוא סגר את הלב ונפרד, זה החורף הראשון שלי לבד. כל הקליפ הוא מדבר בסלולרי. בסלקום. ברור שבסלקום. החורף. מה חושב שהוא הוגה? אני בטוחה שאימא שלו מאוד גאה בו. אנחנו פה עם אימא של ניסן. אני גאה בו! זו חנפנות לשמה. טוב, בוא נביא לו N73. לא. ניטל! זה היה, ניטל נשברה, הלך עליהם. מה? נרדמתי? היא נוחרת. Yeah.